אז שוב, נעים מאוד, אני סיוון, אני מנכ"ל של אבגול. מוניתי בעצם למנכ"ל קבוע לפני חודש, אחרי בערך 4 חודשים כמנכ"ל זמני, ושנתיים וחצי של סמנכ"לות כספים באבגול. גדלתי באבגול, זאת אומרת הייתי שם איזה 10 שנים לפני זה, עזבתי, חזרתי. בסך הכל אני בחברה הרבה זמן. אבגול היא חברה שמייצרת בד לא הרוג. יש המון טכנולוגיות לייצור, לא המון, אבל יש כמה וכמה טכנולוגיות לייצור בד לא הרוג. הטכנולוגיה שלנו זו טכנולוגיה שנקראת ספן מלט, והיא בעיקר משמשת לשוק ההיגיינה, שזה חיתולים, מגבונים, חלק מהמגבונים, חיתולים למבוגרים, פדים ועוד מוצרי היגיינה. יש לנו 800 עובדים ברחבי העולם, יש לנו 6 מפעלים, כשבישראל בעצם החברה קמה, היה לנו מפעל בברקן שסגרנו, היום יש לנו מפעל בדימונה, סך הכל בערך 150 עובדים פה בישראל, אבל רוב הפעילות מתרכזת בארצות הברית ובאסיה. מבחינת קווי הייצור שלנו, אז כל קווי הייצור שלנו כמעט הם מאותה טכנולוגיה, זאת אומרת זה יצרן גרמני של קווי ייצור, הם די גדולים ויקרים, ואנחנו יכולים לייצר את המוצרים שלנו, פחות או יותר את אותם מוצרים בכל מקום אחר בעולם. אז אנחנו נותנים ללקוחות שלנו, שהם גם כן לקוחות גלובליים, פחות או יותר את אותו שירות ומוצר במקומות שהם נמצאים. מבחינת הפריסה שלנו, אז יש לנו, כמו שאמרתי, 6 מפעלים. המפעל הגדול שלנו בארצות הברית, אנחנו מודדים את זה ביכולת התפוקה שלנו, זה המדד בעצם העיקרי כמה הכנסות אנחנו יכולים לייצר בכל מקום. אז יש לנו 78,000 טון בארצות הברית במפעל בצפון קרוליינה, שמספק בעיקר את צפון ומרכז אמריקה. יש לנו את המפעל בדימונה עם קו אחד עם 18,000 טון. הצריכה בישראל היא לא משמעותית, כמו שאתם יודעים, השוק פה מאוד מאוד קטן, אז זה מפעל שבעיקר מייצא. יש לנו את המפעל ברוסיה עם 28,000 טון עם 2 קווי ייצור. המפעל ברוסיה, מבחינת יעילות תפעולית, מובילות שוק, הוא באמת היה מפעל מספר 1 שלנו. יש את המלחמה שפרצה שם קצת שינתה את התוכניות, היינו בדיוק בשלב של הרחבה של המפעל, וכתוצאה מהמצב הגיאופוליטי החלטנו להפסיק את הפרויקט ברוסיה, ואת קו הייצור אנחנו עכשיו הסטנו בעצם לארצות הברית, אנחנו בונים שם מבנה ששם אנחנו נתקין את קו הייצור החדש הזה. זה קו ייצור הכי מתקדם שיש היום בתעשייה הזאת. יש לנו את המפעל בסין, עם 3 קווי ייצור, עם 39,000 טון, שמספק את הצריכה בסין ואסיה פסיפיק, ו2 מפעלים בהודו. המפעל הראשון בהודו נמצא במדיה פרדש, זה מפעל שבכל לוקיישן עם לקוח גדול שלנו, בנינו את זה שם, זה היה הכניסה הראשונה שלנו להודו, באמת יחד עם אחד הלקוחות האסטרטגיים שלנו, ולפני שנה פתחנו עוד מפעל עם קו ייצור שהעברנו מהמפעל שהיה לנו בברקן. כל אחד מהמפעלים היה יכול לייצר סדר גודל של 10,000 טון בשנה, וזה מיועד לצריכה מקומית. השוק בהודו היום זה שוק צומח, שיעור החדירה של חיתולים הוא מאוד מאוד נמוך בהודו, והאוכלוסייה שם כמובן עדיין גדלה וצומחת. זאת אומרת שזה מקום שבו הצמיחה הולכת להיות מאוד מאוד משמעותית בשנים הקרובות. יש שם תחרות, אבל בסופו של דבר היום הודו ואפריקה אלה המקומות שהולכים להוביל את הצמיחה בשוק החיתולים לתינוקות. הלקוחות העיקריים שלנו, אז פרוקטר אנד גמבל, קימברלי קלארק, זה לקוחות שיחד הם כסדר גודל של 60 פלוס מההכנסות שלנו. זו חשיפה גדולה לשני הלקוחות האלה, אבל אלה הלקוחות המובילים היום בשוק החיתולים. זאת אומרת, פרוקטר עם פמפרס וקימברלי עם הגיז, זה 2 המותגים המובילים היום בשוק החיתולים לתינוקות, ולכן גם בהתאמה הם הלקוחות הגדולים שלנו. יתר הלקוחות, כמו שמות שאולי לא תכירו, אבל אונטקס, יוניצ'ר, מסיטי, חלקם יש להם את הברנד שלהם, וחלקם מייצרים פרייבט לייבלס לכל מיני רשתות קמעונאיות. אנחנו מוכרים לכולם, אין לנו בלעדיות ללקוח כזה או אחר, או למותג מסוים. מעבר לזה יש לנו גם לקוחות בתחום החיתולים למבוגרים, גם שם זה לקוחות שהם בעיקר מובילי השוק הזה. מבחינת איך אנחנו רואים את הצמיחה שלנו, אם מסתכלים על 22, אז בערך מתוך משהו כמו 170,000 טון, שזה היכולת הייצור המקסימלית שלנו,
אז יש לנו בערך 30,000 טון של capacity פנוי. שוב, בגלל הביקושים הנמוכים. בנוסף לזה הוספנו את הקו בהודו, שייתן לנו עוד 10,000 טון, ואנחנו בבנייה של הקו שתכננו אז לרוסיה, של 20,000 טון. מן הסתם, כל ההחלטות האלה זה החלטות שהתקבלו עוד לפני הקורונה בכלל. אז זה מוסיף לנו עוד 30,000 טון. היום אנחנו במצב שכבר כמעט אף אחד לא מוסיף עוד capacity לתוך השוק הזה, כי התחרות מאוד מאוד גדולה, ואנחנו רואים גם חלק מהמתחרים שלנו שמאוד מאוד מתקשים. אבל מה שזה מאפשר לנו בסופו של דבר זה צמיחה הרבה יותר משמעותית. כי אם מסתכלים אחורה, מה שהגביל אותנו תמיד זה היה כושר הייצור שלנו. מכונות שלנו עובדות 24/7, במצב נורמלי הן עובדות 24/7, הן לא עוצרות, ולכן תמיד שהיה לנו ביקושים ורצינו לצמוח, היינו חייבים להשקיע במכונות חדשות. היום השקעה כזאת זה סדר גודל של $90 מיליון, כן? כל קו ייצור כזה, הקווים החדשים, ולכן זה תמיד הגביל אותנו. גם פרק הזמן שלוקח לבנות קו כזה זה 2 מרגע שאנחנו מזמינים עד שהוא מתחיל לעבוד, ולכן המגבלה הזאת למעשה לשנים הקרובות תאפשר לנו את הצמיחה הזאת ברגע שהשוק יחזור להתרומם והביקושים יתחילו להדביק את ההיצע.